מדינה זו זכות גדולה. להגן על המדינה שלנו זו זכות גדולה. המחדל של השבעה באוקטובר הוא המחדל הגדול ביותר בתולדות מדינת ישראל. אזרחי מדינת ישראל הופקרו על ידי ממשלת המחדל הקיצונית של נתניהו. צה"ל שהחל את המלחמה בכישלון גדול עבר תהליך התאוששות מרשים ועבר למתקפה בעומק עזה. הלוחמים שלנו בסדיר ובמילואים, באוויר, בים וביבשה, נלחמים כמו אריות ומנצחים את החמאס. מנצחים את החמאס. הלקח מהשבעה באוקטובר ברור. צה"ל קטן על צורכי הביטחון של מדינת ישראל. על מנת להילחם ולנצח במספר חזיתות, אנחנו צריכים עוד לוחמים, עוד פלוגות, עוד גדודים, עוד חטיבות, עוד אוגדות, עוד חיילים צריך. בעקבות המחדל אנו נדרשים לבנות מחדש את מדינת ישראל, לבנות מחדש את צה"ל ואת תפיסת הביטחון שלנו. צריך להחזיר את המנדט לעם, ללכת לבחירות ולבחור הנהגה ראויה שתדאג לביטחון ותדאג לשוויון בנטל. מדינת ישראל צריכה ציבורים חדשים שייכנסו מתחת לאלונקת הביטחון. צריך לגייס את כל הנוער בישראל לשירות ביטחוני או שירות לאומי, העיקר שיתרמו למדינת ישראל, שיתרמו. זו זכות גדולה לשרת את המדינה, זו זכות להגן על המדינה. ממשלת המחדל מנסה להעביר חוק גיוס שינציח את חוסר השוויון בין דם לדם. זה לא יעבור, זה לא יעבור. אני קורא מפה לנוער החרדי, בואו תתגייסו לצה"ל, אל תקשיבו לעסקנים ובואו לתרום לביטחון המדינה. אני יודע שזה חשוב לכם, תתקבלו בזרועות פתוחות, בואו לשרת, זה זכות, בואו לשרת. במדינת ישראל החדשה שנקים אחרי המלחמה כולם ישרתו וכולם יתרמו למדינה. זאת תהיה מדינה חזקה עם צבא חזק שדואגת ומגינה